جامد. يلا خلاص نوبا لايك مش رون. هابي بيرثدي يو خلاص ما عليك شمال. אנחנו בלי קריסמס. השלג עוד מעט יהיה זה והגריזי יחזור. Happy birthday to you, שהשנים יעברו. יאי, הנה צופה אחד, מה קורה, יח בלב. לחכו דקה, אני חבר'ה, אני עובר ל... תקשיבו, המפגרים, תעברו לגיים צ'אט. בסדר, אני אשמע אותך אז לפחות, ש... אז לא ישמעו אותך קיצר בפרטי. זה הרע לי אם אתה מדבר. דבר שנייה בגיימצ'אט. קיצר נהיה בפרטי. חנוק. שתיים נוק. קצת לאגים אבל בסדר. 60, עכשיו 80 עלה. וזה בלייב. הרגתי עוד מישהו? אחד נוק. נייס. אחד נוק. פלוטים. לא, צ'יל דם. אה, פול סקוואט. פול סקוואט או בניין האדום. פגוע, נוק. חדה. פגוע בלי? אני הולך לפול סקוואד האלה. אנחנו פה ל... עוד נוק? שבע... אני שבע כלים, אני שבע כלים, כן. כן. אם בא לך. יועד. אה? יועד, יש לי איזה קוזי. חכה לו, אז חכה לו. ויש לי בנדג'י. זה בשבילו, בנדג'י. חכה לו על הקוזי. כאן יודע. אין לי חיים. תן לי בנדג'ים. ובוא למעלה נשים קוזי, בוא. בוא בוא. שים קוזי איפה שאני. שים קוזי. כאן? כן, כן. אה, לא בסדר. זוז, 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 למה אתה תמיד נתקע? למה, למה, למה? תסביר לי כבר, סממק. אביבי, אתה לא חייב להיות איתי כל הזמן בכל רגע נתון, אתה יודע?
אולי אם יעזור לי, הוא עומד לעדין, הוא עושה לי בלוק רק. בוא נראה כמה צופים יש לי בלייב. כמה צופים יש לך? לא, ארף. לא, לא מסתכל, נראה לי. תוכלי להביא יד פחימה. יד פחימה, באנגלית. וואי וואי די, יש לי צופה אחד. פחימה, באנגלית. וואי וואי די. וואי וואי די, יש לי צופה אחד. פחימה, באנגלית. O Y O A D Y O A D Y O A D Pahima P-A-H-I-M-A מצאת בלייב? לעשות סאב. לא, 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 זה לא פסימה. זה עם אייג' או עם סי? כתוב בשידור חי? היי, מצאתי פעם בירוק ופעם כחול. טקסטיק על אפור, טקסטיק על כחול, טקסטיק על ירוק. אבי שוטגן. מה, שומעים אותי? מה? אה, יפי שומעות. אין לי כוח, הייתי איתם עכשיו בפלייגראונד, אין לי כוח. אתה רוצה מחר בכיף. מחר אני אחזור מהתחרות בכיף. יש לנו פינג פונג מחר. מה? מה? נערף, שלוש זה מסתיים שם, אני מעריך ארבע, אני אהיה בבית. כן, משהו כזה. חנוק. חנוק אין לי כדורים לשוטגן, אני על אחד. יש פה מישהו. אל תיגע בלוצ'ו, אל תיגע בלוצ'ו, תרחק מפה, תרחק. לא אכפת לי, לא אכפת לי, לא מעניין אותי. אתה כל הזמן רק בא אחריי! עכשיו תתפוצץ עם הלוט. לא? אתה רוצה ככה מה שהיה שם? עליי? וואן שוט? וואן אקספי! וואן אקספי! תבנה למעלה גם. אין לי בניות. תשאירו לי את הבן הזה. תשאיר. אין לי גלום שוטגן. נדל שתיים. גלום שוטגן, בבקשה. אך מאחורי. עליי. עליי
Pogom, allez. שקט רגע. נו, תסתום את הפה שלך, אביבי, אני מקיק את שתיכם באלוהים, אני עושה איתו דויים. אין לי כוח, די. לא יודע, השני, אני מקיק אותו, לא יודע, לא אכפת לי מה. תחי אותי. אה, אתה איתו בקרב. אתה חופר רק. לך, תהרוג אותו. לך, תפרוץ אותו, חובה לפרוץ, לך. סמם מגארס. אני אקח גם השוטגן בכלל, אני על אפס. תקח גם השוטגן, דחוף. מה? הרגתי אותו רגע. מה זה היה? אני בא, לקחתי את הכדור מהשוטגן, אני בא. זה היה כזה, זה העיף אותו בטעות לעת. הוא סתם ירק אפלה, פעם זה דחם אותו. אני פה, אל תדאג, מה נראה לך? הרגתי אותו. ביחד 9 קילים נראה לי. כמה אנשים יש פה? זה טיפטל. אל תזוז, בואו. יש שם מיניס. איך זה פגע? מה? זה עבר דרכו. הנה. לקחתי. יד שתי. היי, נריב טו גוב ובן דג'י. הוא מת. כן. תן בן אדג' אחד, יש לי מיני אחד לבלך. יאללה, הטראפ, יש פה טראפ. קח מיני. נעשה דאבל בולט, איזה משחקים. כמו. כמה בניות אתה, יואב? 100 סך הכל. כן, אני 100. אני 56. חוות נבל לייק. נייר 300. כן, הוא באמת 7 קח סנייפר, קח אייר, עזובתי בשקט, זרקתי לך שמה, אתה תראה. דקה, אני רק... אל תקבל טלפון שלו. לא הרבה. צ'ק צ'ק. אל תדאג. שומר, חכה אני בא אליך, חכה. בוא אליי. תקדם גם אתה אליי, אל תדאג. יאללה. תעשה. זול, אתה לא תיגע בי. תן לי לראות למה, אלוהים. לא. חכה, אל תפתח באש. הנה. איך לא פגע בו? תדע. אני פחות נראה לזה מבוא עכשיו.
אנחנו שר מודע, אנחנו שר מודע. אני מלא למדקט. תיקח. הנה, החזרת לך את זה תמורת לוט. אך, הבן של סכנאי, לך. וואי, יש בסטרקם הרבה יריות. מה הייתה בצע, יריות? פלאגים. מה הייתה בצע? אני הרגתי. אנחנו 11 קילים באחד. ועדיין נתקים לך בכל משחק אפשרי. משהו מוזר. בוא תאספתי, מה נראה לך? זה כן טקסי? הזמנתי אותך לפה, נכון? בוא. בוא, בוא. מוכן, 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 מוכן? זה. יש לך את הגרזן האהוב עליי, לא אני. די! וואו, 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 גברתי, וואו. וואו, וואו. זה טעס בחיל הבולבולים. נו מה, די. אה? פגעתי במטוס? קחו את חבר שלו. אחד נוק, זה אתה מול אחד. אני רואה את הזנב שלו, איזה זנב חמוד. אם אתה הורג לו אני אוהב אותך, אני אעשה לך ילד. מאחוריך, מאחוריך. תנשיקה, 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 תנשיקה. לוקי, תנשיקה. נשיקה, נו! נשיקה, חיבוק. אמרת שאין לך בניות. בוא תפנה שכם מהנוקים. לפחות ש... אני 20 HP, סתם יש לך. אתה פגעת בו בכלל? יש! הוא 4HP אחי, אני עוד 4HP, לא מאמין לך, יאללה צאת, אני 7 קילים, יאללה צאת. חבר'ה, תנו בלייק ובסאב, מישהו לא נתן, מישהו מעונן לי. בוא. יאללה, רוצה איתי, אחי, אנחנו בפול סקוואט. תביא לי עוד 100 אנשים, סבבה. כשאני אגיע ל-100 צופים אני אעשה לך ביד גם. יש לך? מה? שאלה! מה? אתה גיי. נכון. משהו מוזר פה קורה, אבל אני זורם על זה. שוגר בייבי בלייב. בוא נראה את הבכור ששינה את הרזולוציה שלו בנגיעה. למה הוא שינה את הרזולוציה? אם הוא אומר לא, אז זאת אומרת שאין. יא מגניב, אני מופיע בדף בית של היוטיוברים. מה? מה הפלוס? מה? מה? כיף חלק יזו למה, אלחמדו ללא, are you want to play with me, my funniker? שתק את הפה של חליף נשאני איתן חי, זה אחרתי, יוצא לך את הגולגלת, אל תשגע אותי. אללה יסבי אכבר! נזעני כפרה לך, אתה רוצה שאני אתזמן אליך, יחתוך את הג'בריה. שתק את הפה שלך בית זה נשים יש כופחת רק לא יעברתי למפטר ופסי באדמה אני רואה מישהו בשם אייסלון יהיה ופרטי and sexy people וואו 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 איזה אדיטים וואו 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 שלום אתה זין מחר השיעור היחיד שיש לי זה ערבית
Okay. לוג'ל מלך לילד חרה. אני אהב! אני אהב! אני אהב! זני, כפרה עליך. נכון, מה? נו. של 10,000 איש, קודם כל בא לי שתבוא. בבית חסין גרנין עם הבית הזה. אחי אוהד, אתה פותח אמו בוקסי. מה החיים של סבתא? תביא את הסקר. תנקי, אפשר כדורים בבקשה? איך לכל אחד יש פול שילד ואין לי שילד אחד? אני רואה ביק שילד. מי שנוגע בביק שילד אני דוקר אותו. נמצא לי שהרגו אותך. אילי. אילי. למה? אני שואל בפקיר. תזמין. אני שם דאבל ביק שילד אחי. אני מכיר אותו אחי. אתה רץ אליו, אתה רץ אליו, אין לוט, אתה רץ אליו. לא, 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 קחו את זה אליו, תפוס אותו, אחר כך תיקח את הלוט, אני משאיר לך אותו. הוא פה למטה, תפוס אותו. יהי זכרו ברוך. יש לו 3 מיניז ומדקיט. למה אני ידעתי מכמה חיים? תנתק אוזניה אחת, שקט. כך. אתם הייתם בדיוק באותו חיים. לא, לא קשור, הראשון שראיתי. ויש, עוד דפקתי לו 270 אחי. או 170, לא ראיתי בדיוק. שים, אני שומר 4. אה, מישהו בונה פה כמו טמבל. אחי, הוא נגר 0. לא, לא, לא. אני בכלל, אני רוצה לראות מה הוא עושה, אני רואה אותו. לא, הוא נגר. יש לו סקר אבל. תעשה כי, תעשה. לא, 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 תראה, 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 בר, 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 בר. בוא! איך הזן. העלות שלי, דיר בלק. תגיד לזה שחיד אתכם גולם. אז תביא לי, תביא לי, אני 4. ויש לי עוד פה. אני 5, יש פה סקאר אם בא לך, סקאר אלפיק. משהו יקרה פה? לא. אבל תביא לי את המיניס, תביא לי את המיניס, בטוח יש לך עוד, אני הבאת לך מלא. אז תביא, תביא, תשמור בנג'י או משהו. תשמור גרנד או משהו.
לקחתי, לקחתי. אה, זה לא היה לי על הרצפה. קבל! אה, לא, זה לא עובד לי! מה, זה לא תופס לי את הילד. אולי אפשר להגיד לך? תודה. אתה תבקש חומרים, אז לא. לא אמור. אני 638 ו-100. יפי, תמות. מה היית בצעה השמאלית? אני רואה, או, אני רואה גם סלארפ וגם איניז. בוא, בוא, קח את הסלארפ. הם פה כמו שנייה, בוא. לא. הם פה, שברתי לך כבר את הקיר שתשתה. איזה מנק. לונלי. היי מיסטר לונלי. למה הם צופים בו? לא שמתי לב שהוא יצא, אמור, הוא יצא מהפארטי? מה? סיזן אחד עשיתי סקוטפיל, יצא לי במקרה שוגר וידעתי שיש להרוס. אה, זורקים פה פלוטים. אז התחלתי לשחק איתו קצת יותר, מפה לשם הכרתי את ראט, מפה לשם את אפק, כי אפק באותו זמן שחק הרבה עם שוגר. מפה לשם אתה מכיר את כל היוטיובר, והם מסדרים לך משחקים איתם. מה זה, הוא חן בסחרה של בן אדם, כאילו הוא אחלה גבר אבל הוא חרה של שחקן. באת. אני יכול לציין לך, מה אני, נו, גרוע ממש. יש פה שתי מיניז ואני 10 מיניז. אתה דאג. השחור הזה, סיזן 3. לא, הוא גם שם סיזן 3. יש לי כבר 10. סע. לזון, לזון, יא דביל, לזון. בסדר, סע, סע. נו, סע! אם אנחנו עפים אתה שם. יאללה, זה. יש פה צ'סטים, לך זדיין. אתה חרמון לי על הצ'סט, אה? עדיין אנחנו בזון, אחי. כן, כן, אני בא למעלה. לא רוצה עכשיו למות מהזון. יואו, זה לגים. מה? פשוט בא אליך. הייתי רוצה, אבל הם לא רוצים. כאילו זה לא, בשבילם זה כמו משחקי צופים. זה כמו שעכשיו, וואלה, אני חבר טוב של סיקרט מונגרל, אני אביא אותו לכל החברים שלי, והוא אלף העולם. נכון? חבר שלי, אז למה לא? אתה ראית פעם מישהו מיוטיובר משחק עם חבר שלו והוא מביא חברים שלו גם? לענות לי על סבבה. לא, ראיתי כתוב למטה. אמא.
אני אבל כאילו חבר שלהם, זה לא קשור. מה? זיגי, לא צופה עכשיו באפק, אפק, לא צופה עכשיו בזיגי, דראפט, לא צופה בשוגר, יפה. אז איך הוא משחק איתו? הוא צופה שלו, לא? אותו דבר. הם חברים, מה זה קשור? זה שהוא רואה אותו כדי לתמוך בו בערוצים ובהכל. כן? אז אני משחק איתם. אבל אני משחק פעם בו, כן. תשאל אותו, אתה מוזמן לשאול מי זה יועד. הוא יגיד לך בדיוק. באינסטגרם הוא בכלל לא עונה. ביוטיוב, באמצע לייב. היי, אנשים פה! היו אחד בדי? עוד אחד פגוע שילד? אחד נוק? אחד פגוע? נו, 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 עם ה-IP היה מסתן, אני שונא את זה, שונא שיורים עם זה. אין, אנחנו מתים. היה נעים, היה נחמד, עכשיו אנחנו מתים והולכים לעשות ביד. הוא ממלא חיים ואחד מחיה את הנוק. תפנש, תפנש. בלק נייט תהיה וואן שוט. אם זה בלק נייט. תעלה על זה, תעלה, תברח. כן. כן, זה יצא זה. 3 לייקים יש לי. דראפט. כאילו ככה זה אותו דבר. לא קודם. פעם בשבוע, פעמיים בשבוע. וגם זה ממש בלילה, באיזה יום שישי. מה? לא, פשוט המגן של האבירה הכחולה יותר גדול. ביחידה שהם לא עושים משחקי צופים. אני מזמין אותם תמיד, הנה עכשיו בוא אני אזמין אותו, בוא. נדרפט, נו, זה לא מראה לי, אתה חושית, הוא שינה את הזה. אין לי כוח, עכשיו נו, אני אשלח לו חברות. אני אשלח לו עוד מעט חברות, יאשר. לא, שתי אתה במשתמש השני של ה-UNP יועד. אחרי זה אני אכנס אליו. למה אני חושב לשחק אבל עם צופים, למה אתה חושב? נו, אני מנסה כל הזמן, יש לי חברים פי 10 יותר טובים שעדיין לא... הוא לא מתכוון.
הרגתי, הרגתי. הרגתי, מה אתה עושה? נו, תפסיק כבר. סמק. מה שבא לך? נוזז רגע. נוזז. נוק. עוד אחד מתחתנו לא מעניין אותי. עוד אחד 1 HP. מת. כרגע לא. יש פה טקטיקל עם בלך. טקטיקל יש. יש לי חברים פי 10 יותר טובים שהוא מכיר אותם מהיוטיוב, רואה שהם שחקנים טובים והוא לא רוצה. כי הוא יודע שזה יודלף כאילו. חנוק. שתיים נוק. כרגע על פחות כאילו אני צריך עזרה. לא. פינסתי אחד. חנוק. פגוע. הרגתי אותו. אני 7 קילים. וואי, 7 מספר מזל אחי. כך מינים בא לך? עכשיו מי יותר טוב, תודה. זה לא הקטע של נגדי לא נגדי, מי יותר טוב. אמיתי עכשיו, תהיה אמיתי. יש לי קוזי. לא היום, לא אחר נעשה. בוא. אני עוד שנייה עשר איפה תגור, אז יאללה בואו. ושמור את הבנג'טה. לא יש לי אחד. אז יאללה בואו אלינו, נו. מה? כלום. יאללה, נו, אני אעשה ריף, תן לי כוח לחכות. לא, לא בא לי, בוא. 10, 9, 8, 7, 6, יש לי כבר, 5, אני יודע, אני שרתי אותו, זה אייפיק. 3, לא, 2. קח את הבנדג' הזה. אחת. מה? רגע. איפה יש מטוס? איפה יש מטוס? מטוסי בוא. בוא תן לי טרמפ. הוא למטה. אני עולה עליו, ואימא שלי. חנוק, אומייגאד, 170 מטר! וואטה פאק! כולם 1 HP, פגעתי באחד מלא גם! המטוס חוזר אליכם, קבל! במטוס! לא, אני לא שומע רילים בכלל, אתם יכולים לבדוק בלייב. אני בדרך.
Don't go, buddy. One HP, one. Don't know. One HP, one. Metal. Ma. היי חיים, לפחות תן לי ליהנות מזה. אתה ממלא מדקיט, בכיף שלך. אז תביא לי בן אדם. ניחד. כך. כמה? אני 9 קילים, יאללה. וואי, אנחנו טובים בך, חלידו. כן. פוגע מלא? גניבה? יאייס. לוט. יש לי מת כיתה נרחב, אבל שילדים. אני שואת פה ביג שילד. אוי לא, עכשיו אתה אומר לי, אני מבנה פה מת כיתה ובא. כי אני אשמור את כל המיניז. 4, 3, 2, 1, יש לי שתי לנצפדים. יאללה. למי שיש קוזי? אני בא לך עם המטוס. למה? בסדר, לא נורא, יש לי עוד שתיים. דקה, אני רק רוצה פה, יש פה תפוחים בדרך כלל. הנה, נטע חי ממה שנכנסתי אליו. הידוע. שואה, לך זדיין. ביצה. איך קיבינימאל? אנשים! כן, ועוד אחד פה, מטר. סנייפר, מה? הוא פגוע סנייפר? לאן אתה הולך אתה? לא, יש לי ביג שילד, אביא לך, בוא, רק אתה. נדע. חבר המכוער בא. פאק הזון. אתה עלית כמו טמבל. אני מציל, תשרוד רק. תסלח פה, אביא לך, אל תדאג. תביא לי את המיניז הנותרים, לא, מה? מפיל אותו. אני עולה. מה, אני שם מהקביי, נו. פגוע מלא, נייס, בואו לזון, בואו, אני שם לאנשפל. יש לי 3, בואו, קפצתי. אנחנו, אנחנו 19 קילים, טופ 23. ק,
Qué prima. Lo dale. Ah, kach, ich bin mal leck, kach. Ich hör mehr. Aber die Leute, ich stelle mich. Pagua, vale, pagua. Nice. Loot. Alle hier. Und sag Minis. Komm, ich hab das Schabari. Knock. Knock. Hey, sorry, buddy. Okay, we're alive. Mate, can you slash kill him? אני צריך מדקיט. אין לי. כן, עוד בן דודים אני צריך. ותביא לי איך קוראים לזה, קוזי. תבדוק. אני שש. זה לא ראתה לי דקה רק לשם למעלות הבן הזה האחרון. יופי, יש פה מדקיט, אני ממלא במדקיט. זה שתיים, אם אתה רוצה לשמור מדקיט אחת. עשרים וארבע קילים, וואט דה פאק. קח את ה-RPG. אני עשר מינז. הרגתי את על 6 HP, איפה? כמה רחוק? 'שילד בדי, מה לא זה? איפה? לא קולט. הנה. אחד פגוע 52 שילד. וואו. אחד פה מצד שמאל שלי, אני לא יכול להסתכל כלום. הם רוצים אותי. הוא וואן שוט. נייס, מאמין בך אחי, אני מאמין בך. נייס! אחרון! אחי, איזה גבר אתה אם תהרוג אותו. איזה גבר, בוא תחי אותי, תחי אותי! אנחנו 28 קילים ביחד, תחי אותי, תחי, תחי, תחי! סיס ישראלי, אחי! כן, אחי זה מוקלט הכל. אמא, אני אוהב אותך! אמא, אני שונא אותך! את סתומה. דקה, מה?
אני אתן לך כפיים על האחרונה, כמובן. אני מתה שם מיני, זה הכל טוב. אבל יש עוד אנשים. קח אחד. תגיד לי אני מקפקף לו את הצורה, אז תמי רגע. אתה תשאר פה, ראית? אתה 14, אני 13, הוא אחד. נראה לי, מה הבלם? באוויר! נפלתי למטה אחי, אני נוק מפעול. זה רק אתה אחי. לא, אתה מת! אומייגאד! תרד אליי, תרד. זה הם שניים. הוא נפל חטף פול. לא, הוא רוצה לפנש אותי. אני לא פה. שואלים, אני לא פה. יפה. טוב. 1 HP. אוי. לא! לא! כמה HP? 1.30 HP? זה לא נותן לי להעביר, אה? אני לא יכול לראות. פוק הזה! חבר'ה, זה המשחק אחד הכי טובים שיהיו לנו. Toma. Le metió uno con el avión. ¡Me cago en la puta! Me das chacha cara. Cheme. Bye, chama. This game is doo doo. What do you mean, buddy? Mate, I'm going to play a game chat. Hello. Attack. We're live. Now we're doing 28 kills. Together? Yeah. אני 13 הוא 14 ו... ג'יקה צ'יקה בום בום לירון איך קוראים לזה אחד? כרגיל נו מה? תיכנס אלינו לפארטי אמרתי הוא ייכנס לפארטי למה הוא... בגלל תיכנס לפארטי מה אני אעשה? הפילו אותי עם ה-RPG הזה. מי? כדי לחורר אותו. מה הסיכוי? אמרתי לו להיכנס לפארטי. נו תעשה רדי, עידו. נראה לי הלך. טוב הלך, תעשה אחד יותר נחמד. עידו, אז למה הוא לא מדבר? עידו! הנה אתה. לא מאמין, זה היה כל כך קרוב. למה זה... ואז נשאר עוד אחד. נו, זה לא עושה לי רדי, נו. זה
Esto es de tener nosotros. ¿Sí? אחי נראה לי אני האיש שעושה לי את הכי מהר בסוני בארץ אתה שומע את עידו? עידו דבר עידו יגוש הלאה משמע לא, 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 ביי ביי, ביי ביי, לא, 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 ביי ביי, לא, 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 ביי ביי. לא, לא בשנה. יכולתי להתחבות שם שבוע עכשיו. 13, ואחד נוק. כאילו היינו 14, 14 ואחד כי עיקרון למה הוא פינש לי אותו. הם לא היו ביחד. הוא כן. אחי, כאילו היינו 29 קילים אחי, זה 14, כן. אמרתי לך, היית צריך לבוא להחליט אותי, הוא לא שם לב אליי. גם אני נפלתי, ראית איזה נפילה דפקתי? ההוא עם RPG הפיל לי את הצורה. בן זונה, איך הוא צריך כאילו את היריעה כל כך מדויק? זה קשה עם זה, עם הכל לאנצ'ר. אחי, אני היחיד שעומד ברשימה של הלייבים. הייתי מעונן לך. כלום? היינו שוברים CRT. היינו 30 ומשהו קילים. אנחנו עכשיו היינו 29, תחשוב. קניין, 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 קניין. קניין. הלו, זה יצאתי, כאילו קרס לי אינטרנט רק של הסוני. אני הולך לרייטל, אני לא אגיע אליכם. אני הולך לרייטל, אני לא אגיע אליכם.
למרות שגם ברייטל אני עומד למות למה נחתו פה בכל בית. יהיו אתה מה? כלום, אתה יודע כמה צפיות היה לי על זה? אני הייתה בן של זונה שלא יכול לדפוק לו שוטגן במקום זה מחזיק לי אייר. כלום, הייתי מתרגש עד אינסוף. למרות שהשיא שלי הוא 27 אישית. לא, סתם, לתת כיפים לאנשים. סולו סקואד. סיזן 2 שטילטל יצא. RPG ופאמפ היה פותר הכל פעם. מה לי תמונה, חברים שלי סותמים את הפה, הם לא מאמינים לי, אבל יש לי עוד צילום של 17 קילים, וגם זה כאילו, הם אומרים שזה עשי שלי וזה לא עשי שלי. חנוק. שתיים נוק. מתו. אז כמה שפטה? לא איזה ילים, כפרה כי באו היה פעם, פחות גדול. לא. היה הרבה צפיות, ויכלו לבקש אותנו לתחרויות וכאלה, אבל לא מעבר לזה. נו כן, לא כסף או משהו. כן. אבל אפשר, לא בטוח שנשיג. לא. ולהראות כאילו את הדברים הכי טובים שלך, את היכולות הכי טובות שלך, הם מבקשים צילומים של קילים, כל מיני. מהירות בנייה, מהירות אדיטים. יכולנו, בטח. אבל אין לנו עכשיו את הזר. יש לי את הסרטון מוקלט, אבל מה זה יעשה? לא נראה לי שזה יעניין להם את הביצה. נובה זיג 41 40, לא, 51 סליחה. כן בטח זר. אני חושב 73. שבעים שלוש אחי. באמת שכן. תן לו אליט, תן בו אליט. מה? אני... מה? אחי, דפקתי לו יריעה אבל. 75, 75, זה לא... איך זה הגיוני אבל? שולגה חדש יורד אמר מי זה. מה קורה חבר'ה? לא. הם בלייב? זה לא מראה לי.
Nej, jeg skal godt med dem. Vi kan i hvert fald nu have valg. אתה בכלל אסלח פור, אני אתן לך בן, אני לא יודעת. שאלת הבא, מה אחד אמרתי לך? יחום, אני בדרך לויטרינה. כן. לא, הוריד לי את המוד. חטפתי עליו ג'נן, התעצבנתי עליו. הקקתי 3/4 מכל ההודעות שעשרתי להם. איפה? יועד זה עם עין. יועד וו עין דלת. יועד, לא יעוד. מה שכה אותו לבוא? איפה אנחנו נעזר שיצא נחפו? כל העולם סקס סולו סקוואט במוד הזה. כן, רואה סקרט מונגרל. זה השם האמיתי, הצלחתי איכשהו להשחיל את זה. לנו, שידבר כבר. בגלל זה לא מבין אותך. יועד זה יוד וו עין דלד, לא יוד עין וו יהיה דלד. יוד וו עין דלד, זה דביל. מוח של תחת. הנה כותב. אני כתבתי. אדר זה חבר טוב שלי. אבל עדיין פי 10 עליך, ועליי. לא אהבת אלוף הארץ. דראפט. אני במוזגנים, כפרה. קיבלתי מתנה מופלאה מאלוהים. שיתפצצו אנשים, אני שם זה ואימא. לא. אני בוט. אקזקלי. בדיוק. יש שם דמג'ים, אני לא יכול להגיע אלי. כאה. ובבית ספר, כן? כן. מאוד. לא, זה סקר שלי פה. נשמע שלא ידעתי שיש עליי בנדג'ים. כסטרימר הוא לא טוב. כשחקן הוא חיה. לא שמתי לב. הוא מודע לזה שהוא לא טוב, הוא יאבש. איפה האנשים?
אך, בלב אתה. קח אבי שוט גם אם בא לך. תשתדל שזה יהיה מתי שהוא יווה ואין דלת, אקזקלי. אחד פגוע 24 שילד. אחד 29 שילד. תמשוך בדיוק, תמשוך אותם. בדיוק. תמשוך אותם, תמשוך אותם. נראה לי הוא בדי. מוכן? קבל. לא סתם אני בכדורסל. אה? נאור? מה בדרך? אה, חברה של אפק. ילידה. מה קרה? אישה קרה. לא נורא, לא באמת אכפת. ככה עושים את זה. אני אבא. אני אבא. אבא. שלך. לא משנה למצוא את הבן שלי, איך. על הזוין שלי הם. מה זה אנטנדינו? One HP. לא, לא אכפת לי. איזה אף אחד לא מכעס לי. לא רוצה, לא צריך. איפה הוא? אין מניות, אני 150 מניות. אני שחקן סיזן 1 מהיום הראשון. כמה שזה יקרה. לא אחי, אחד מה-26, איזה מבאס. לא, למה שהוא ייכנס? לא, והוא לא עד כדי לקחת בלי לצצה. בלי ציצי. צצה כי בלי ציצי. אני לא יכול לבנות. מה הולך פלאש ג'י? אני שבר את הרצפה, יש לנו דאבל פאמפ, לא? הנה, כתבתי מה קורה אחי זה יועד, בוא נראה במה יענה. הייתי צריך או לשבור את זה או לברוח על הצד. מה קורה אחי זה יועד? טוב, מי שפה ונותן לייק, בוא נגיע לאלף לייקים, מה? מה לוז? איזה באסה. פלאש ג'י אני רוצה לקרוא לך, פלאש. מה זה פלאש? חרשתי איפה? אני שונא אנשים ששמים טראפים. איזה? שלושה? ראיתי אותך בקניון הרב הזה מגניב.
חבר'ה, מנהיג, אנחנו 2,200 צופים ואין 1,000 לייקים. מה, הוא נתן לי טיימאוט? אה, הנה. לא, לא. הבן 1,000 הזה מעצמנתי. לא, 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 זה לג, זה לג. למה יש 2,200 צופים ו-864 לייקים? מה שנתקע לי הלייקים. לא, לא נתקע. יאללה, 100 לייקים ל-1,000 נשבע. מי שבא לא, בבקשה חבר'ה, אתה לא מבין כמה לייקים הזו נשבע. זה תפרגן. לא התעצבנתי. עשיתי רדי? הוא שירל, חלאס לבקש מהעסקים שירל. 30 לייקים ל-1,000 יותר מהרדים. מה? אני כתב לנו רוצה עוד הוא. לא, כאילו משחק אחד, אבל לא, כאילו לא כחברים, אנחנו סתם בפוקס יצא לי. פה יש לי 60, נערוף. זה משתמש שבסיזן 5 גנבו לי. אני חושב שאתה רץ, מי פרנד. אני אפי גיימס. שלחתי הם בהתחלה שגנבו לי את המשתמש, כאילו את כל המשתמש של הסוני, אבל של הסוני אין מה לעשות עם זה, של המחשב ושל האפיק גיימס אפשר לעשות עם זה משהו. והם אמרו שהם לא מאמינים ושאני בטח סקאמר וכאלה, כאילו באנגלית הם כתבו, ושהם לא מתכוונים זה, ושהם ידעו בן למשתמש שהם הראו שהוא עם אימייל של יועד. אז כתבתי להם עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ואז הם אמרו, ידם, כאילו הם כתבו לי, אם אני באמת זה שהיה במשתמש לפני זה וגנבו לי, לכתוב, איך קוראים לזה? 10 פרטים מזהים שרק אני יודע על המשתמש ועל הכרטיס אשראי שהכנסתי בו והכל. אמרתי להם את 10 פרטים, תוך יומיים חזרו אליי, אמרו אנחנו מצטערים ושלחו לי 5,000 ויבקס. קניתי את הברייט בומבר, את הברייט 5,000 ויבקס, והם אמרו שהם ממש מצטערים ושחלה טעות כאן. שזה עוד מישהו שגנב לעוד כמה אנשים, ישראלי, איזה ילד בן 13. קניתי את הברייט בומבר, הבן, הבת והגרזן. אני יכול לשים עכשיו הכל אם אתה רוצה. נודר. לשים? הם, ואז הם אמרו לי שכל פעם אם יש בעיה הם עושים את זה רק לי, אני פשוט פותח אימייל חדש ואז הם נותנים לי, הם כותבים לי למטה אפשרות, אני שולח להם הודעה בג'ימייל בטלפון ואז הם כותבים לי למטה אפשרות שאני יכול לשנות כל פעם מתי שאני רוצה כל חצי שעה את האימייל שלי, את הסיסמה לאימייל, ככה שאי אפשר כאילו לפרוץ את זה על בסיס קבוע. די, תלחודתי! מסנה. היי, טקטיקל. אני סוגר את הלייב.